מה זאת אומרת לנסוע לאומן? לעשות תור אצל האופטיקאי, רופא אופטיקה מומחה, ולעשות משקפיים באומן. תמיד אתה נוסע לאומן, לחזור עם משקפיים אה, זה, חדשות. להתחיל להסתכל על, הח... על המציאות, על החיים, בעין אחרת. אני... ההתקרבות לרבנו זה להתחיל להסתכל בעין טובה. ה... כמו שאמרנו, על כל הדברים האלה. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לזה. עכשיו רק מחילה שנייה אחת, ממש ממש ד... דקה. אה, הודעה חשובה, ואחר כך עוד הודעה חשובה. <laughs> <laughs> בעזרת השם בתאריך 27 לשני זה יוצא ל' שבט ראש חודש אדר מוצאי שבת קודש כל הארגון של קהל תהרוג עושה סעודה של סעודת מלווה מלכה במוצאי שבת זה כולל סעודה מומלץ באותו שבת לא לאכול הרבה ולפי מה שהסבירו לי עדיף אם מי שיכול בסעודה שלישית של אותו שבת רק לאכול כזית לחם ולא לאכול יותר שיבוא לסעודה, יש סעודה מאוד מאוד טובה, יהיה בעזרת השם תזמורת, ניגונים, שירים, ריקודים, נשיר ביחד כולם, נהיה שם, יש שירים וריקודים ועוד דבר, יש אומן, אומן חרדי קוראים לו רבי שמעון פרץ עכשיו, אני לא יודע אם מישהו מכיר אותו אבל מאוד מאוד מומלץ מי שמגיע לערב הזה ורוצה להישאר לה... להופעה שלו, מה שהוא מוסר, מאוד מומלץ לבוא עם חגורות בטן, זה פשוט סכנה לבטן. זה פשוט, אי אפשר, אדם לא שולט על עצמו, הוא מצחיק ברבות כאלה, שהאדם אפילו הכי רציני בעולם יוצא עם כאבי בטן. אז יש חגורות בטן, הן רחבות. זה לבוא עם חגורות בטן רחבות, לקשור חזק חזק, עד, ש... עד שהוא מתחיל לדבר לא צריך לקשור את זה. לפני שהוא מתחיל לדבר, לקשור את זה חזק חזק, כדי שלא נצא מכאבי בטן. יהודי יקר מאוד, היושב בפרץ, יהודי יקר מאוד, אז הוא גם כן יהיה בערב הזה, גם יהיה בערב הזה. מה? יש עזרת נשים, כן, יש עזרת נשים, ופרטים, המחיר מסובסד, אני לא יודע כמה זה בדיוק עולה, אבל זה לא... השתדלו להוזיל את זה כמה שאפשר. או שפרטים על הערב הזה זה פה בחולון באיזה אולם זה מישהו יודע? סליה סליה צ... איך? סליה עולם, עולם סליה כן זהו כן בחום המרכבה אז עכשיו כך אה, מי שרוצה לדעת פרטים יכול או אצל מי שמוכר את הדיסקים בחוץ או במשרד אפשר לברר את זה בטלפון במשרד על כל דיסק יש את הטלפון המעטפים של המשרד 0.2-650-29-29 אפשר לברור את זה שם או, או בעמדה בחוץ כולם מוזמנים בשמחה אנחנו מקבלים הרי, הרי כתוב כתוב בגמרא משנכנס אדם משנכנס אדר מרבים בשמחה אז זה, עכשיו זה ראש חודש אדר הערב הזה זה בדיוק כשנכנס אדר בדיוק כשנכנס אדר זה עושים את זה צריך בעזרת השם שנזכה ביחד נשב ביחד נתחזק בשמחה שיעיר לנו את זה לכל חודש אדר לכל השנה ולכל החיים ולעולם הבא ולעולם הזה ולעולם הבא זה <ח explored> בשמחה אז היה כתוב למה מי שנכנס לאדר מרבים בשמחה אדר זה ראשי תיבות רשת דלא התיידע זה סוד התורת עיקה סטימה כשמתחיל להיכנס לאדם המוחין של רשת דלא התיידע שם הוא נכנס לשמחה אז אנחנו צריכים לדעת מתכנסים לקבל רשת דלא התיידע זה ראש חודש אדר <ח älcan't ח> הדר זה רשע דלא התיידע, ראש חודש הדר זה הרשע דרשע דלא התיידע. זה, בעזרת השם, מי שיבוא יקבל מוחין שלא היה מעולם כאלה מוחין. מה? לא כתוב בת כן, זה מוחין. העיקר שנצא עם עין טובה מאותו ערב. אז זהו. עכשיו דבר נוסף, עוד הודעה חשובה, מי שיכול לעזור בהפצה של הדיסקים לקחת דיסקים ספרים או לתת או, או, או לעשות הוראת קבע תבוא עליו הברכה, אני רק אני רוצה להגיד אנחנו עושים את כל מה שביכולתנו פשוט להמשיך ולעזור, להמשיך ולעסוק בהפצת תורה ובאיפה שאנחנו יכולים גם משתדלים לעזור למשפחות עניות וברוך השם היצר נלחם בכל כוחותיו באמת המלחמה קשה אז כל מי שיכול לעזור בזה תבוא עליו הברכה.